איזה צור שעבר יוסף מנדלביץ', שישב בצור יותר ממני. איזה צור שעבר יוסף בגון, שאולי ישב בצור קצת פחות ממני, אבל יצא גם מריקי לקדם תרבות במחתרת בברית המועצות. צד אחד, משה, אני רוצה ששבין. יפה, יש ספרים, יש קרים, יש הרבה מקומות כאלה בירושלים, אבל אני בחרות. זה מקום, זה מסד שאין כמוהו בעולם. עכשיו היה לנו קמפיין בחירות, והיה לנו בחירות שיש רק איש אחד שיודע להסתדר עם פוטין ועם אמריקאים, נכון? אז זה לא, זה טעות, יש קלרה אלברט. למי עוד בישראל פוטין נתן עוד על הישגים בתרבות בשפה הרוסית חוץ מקלרה? יש לה עוד הכי גבוה שאפשר לקבל מרוסיה עבור הישגים בתרבות. ועוד... היא לא ראית המורה של פוטין, נתן לה עבור ציפייה. לא, זה לא קשור. פשוט שגריר, ואחר כך דיפלומטיה, ואחר כך אנשים מספרייה של לנין, אני לא יודע, היום עדיין מספרייה של לנין במוסקבה, היו באים מפה, עשו סמינרים, ואז פתאום שגריר הבין שיש כאן תופעה, ואז ככה היא קיבלה. בעוד שלושה חודשים, בדצמבר, אני עם קלרה נהיה בקונגרס האמריקאי, כי ספרייה של קונגרס האמריקאית מארגנת אירוע מיוחד, מחלקה ספרות רוסית. למה? כי הם גילו שהם חשבו שספרים הכי נדירים בשפה הרוסית יש אצלם. פתאום התברר שיש ספרייה בירושלים, ששם יש דברים הכי נדירים, מ-18-19, ששם יש כל ספרות על מחתרת יהודית ובכלל תנועה דיסידנטית. איך כל זה התחיל? כאשר הקמנו פורום, אני מזכיר, ב-88, שעוד לא התחילה עלייה גדולה, אבל היינו צריכים לשכנע מנהיגים שלנו, פרס או שמיר אחרים, שיהיה עלייה גדולה. אז אני, יוסף מנדלביץ', יולי אדלשטיין, אבית ליברמן, יורי שטרן, יוסף מיגון ואחרים, הקמנו פורום ציוני, שהתחיל לעבוד כמו הסתדרות של עלייה, ללחוץ ולהתחיל פרויקט. ובין הפרויקט, היום, אחרי כל ההצלחות, כולם הלכו לפוליטיקה, נשארו שני פרויקטים. תיאטרון גשר וספרייה. איזה התחילה, פרישלה, קלרה, אמרה, אולי נתחיל ספרייה רוסית. מה זה ספרייה רוסית? איזה זה, אנחנו כבר עזבנו רוסיה, יש כל כך הרבה פעילות. היא אומרת, אני גרה במעלה אדומים, יש לי מישהו ברוסיה, בסן פטרבורג, שרוצה להשאיר ספרים שלו, שם שקוראים, אם אתם תשלמו לי על כרטיס, אז אני אעשה, אני אביא ספרים, טוב, שלמנו על כרטיס, לא ידענו למה אנחנו נכנסים. ואז היא תפסה חדר בפורום ציוני, אחר כך שני חדרים, אחר כך כל קומה ראשונה של פורום ציוני זה ספרייה, וטוב, נו, ומאז התחילה מהצלחה להצלחה. היום זה מסד בין הכי חשובים, בטח בשפה הרוסית הכי חשוב שיש בעולם חוץ מספרייה במוסקבה ובסנט פטרבורג. וכבוד ראש העיר, בגלל זה צוות כאן מצוין, נוצרי, אחד מ... אפשר נפטרה, אחד מהכי מבינים כוחות, הכי מבינים כוחות. אסור לצמצם כוח אדם, צריך רק לרסים. אני חסר לך, נתן, סליחה. עשו יותר מזה, חלק גדול מהאנשים פה עברו למשרות תקינות בעיריית ירושלים. תראה, אין לי שום ספק שראש העיר, גם אם הוא לא יודע מה זה, יעשה הכול, אבל עכשיו שהוא יודע, יעשה אפילו. אבל וחוץ מזה אנחנו הולכים איתו דרך ארוכה. ואם מי שלא יודע, מפלגה ישראל בעלייה נוצלה מכל המשפטים, מכל הפשיטות רגל, בגלל שהיה לנו רואה חשבון. טוב, אז בקיצור, נוסף, מי שקצת מכיר היסטוריה רוסית, או היסטוריה יהודית רוסית, או היסטוריה של מחתרת
לא יכול לא להתפאר מאוסף שיש, מעבודה מצוינת שעושים. מזל טוב, עברתם ל... אני זוכר כמה הרבה דאגות היה, מה יהיה שם, שם אין שום דבר, שם אין שיפוץ, אין קירות, אין חלונות, דאגות מאחרינו, ברוך השם, יש מקום, יהיה צוות, יש צוות מצוין, יהיה תמיכה, הכל יהיה בסדר. מזל טוב.